בוקר טוב, שטח החזרת הקרוונים, חברה גדולה להשכרת קרוונים. חיסרון עצום, מרוחקת מאוד מברצלונה, מרוחקת מאוד מקמפינגים. זו בעיה רצינית, בעיה מאוד רצינית. יש כאן כל מיני סוגי קרוונים. שטח ענק. יש כאן קרוונים לשניים, לשלוש, לארבע. יש תור, כמדומני, הרחוק. שהוא מתאים לקצת יותר, אפילו 6-7 אנשים. נראה ענק ועצום. אלה הם המוטורים, מוטורהום. יש כאן קרוונים גם נגררים. כביש הראשי, רחוק מאוד מברצלונה, מרחק של 1.5 שעות פלוס מינוס בנסיעה מהירה, חיסרון גדול. החברה נמצאת במנסרה, חבל שאי אפשר להחזיר את הקרוון או לאסוף אותו, סמוך מאוד לברצלונה או באזור הקמפינגים בחוף.